ברוכים הבאים לשיתוף שבועי שלי על מתמטיקוס. מי זה מתמטיקוס? מתמטיקוס זה בחור סך הכל צעיר, ביישן, עשה סדנה לפני ממש לא מזמן. הבחור הזה, מה הוא אמר כולו? הוא כולו אמר, חבר'ה, למה אנחנו טיפשים במתמטיקה? הכל פשוט. הוא הלך ואמר ככה, יש אפס, אפס זה כשאני לבד. יש אחד, זה כשיש לי בת זוג, אוקיי? יש גם שתיים, זה כשיש עוד מישהי מהצד. והלך וספר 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 וספר, והגיע באמת להרבה מאוד. הרבה מאוד, והאחרונה שפגש קראו לה 8 שוכב. אוקיי, קראו לה 8 שוכב, שם הוא גם נשכב ובעצם נפטר. ובעקבות זה גם השמו קראו את כל התהליך הזה שמ-0 עד 400, קראו לזה מתמטיקה, אוקיי? מהמתמטיקוס מתמטיקה. זהו, חבר'ה, וזה גם קראו מספרים טבעיים. מספרים טבעיים, ובעצם בזה נגמר כל הסיפור, אוקיי? זאת כל המתמטיקה, אוקיי? מפה לפה. כשקראתי ובסדנה קראתי שזה כל הסיפור, פשוט אחרוני השערות פה, הנה, נשרו לי. הייתי כמו המטולטל, עכשיו זה גדל, אבל ככה הייתי. זהו, ובזה זה נגמר כל הסיפור. אחר כך באו אנשים רעים. מה הם אמרו? הם אמרו ככה, מה יקרה אם אני אקח 2 וחסר מזה 4? מה יקרה? הם אמרו, חסר פה משהו, חסר. אז הם הוסיפו מספרים שליליים. -1, -2, וככה עד -8 שוכב. אבל כולנו יודעים בינינו שאין פה -1 נשים. לא קיים בטבע. אוקיי, בעצם בנקודה הזאת גורשנו מגן העדן, אוקיי, הפכנו להיות מרצים, טיפשים, לא שווים, מוותרים על השקט, לא אומרים לא, כל פה, כל התחיל פה, מהנקודה הזאת. אוקיי? עוד זה מאלה, זה עוד חטאים קטנים. אחר כך באו אנשים באמת רעים. ואמרו, בוא נמציא פונקציה. בוא נמציא פונקציה. מה זה פונקציה? אתם יודעים מה זה פונקציה? אל תחשבו, עבודו לכם, מה זה פונקציה? אתם לא יודעים. ילד בן 4 יודע. פונקציה זה קו. פשוט קו. כשקראתי את זה, אחרי שערות, גם בכל המקומות האחרים ירדו לי. זה פשוט קו. חבר'ה, כשקראתי את זה, פשוט הייתי בשוק. פשוט קו. אם אתה לוקח פה מספר, הולך עד הקו, הולך פה שמאלה, הולך לכאן, יש פה מספר אחר, נגיד 3. אוקיי? עולים לפה, פונים שמאלה, מגיעים ל4. כולו קו. מה יש פה לפחד? המראה משקל $1. קו. אחר כך באו אנשים עוד יותר רעים. אמרו, למה קו כזה? בואו נשתלט טיפה, שיהיה קו כזה, עכשיו, איך אפשר להסביר את הקו הזה? זה קו משוגע, אז קראו לזה, נתנו לזה שם. והתחילו להשתלל עם השמות ועם הקווים, סתם שיהיה לנו כיף. אנחנו צריכים ללמוד את זה, אבל זה היה כיף. קראו לזה בסל, וזה ככה, וזה סינוס, וזה קוסינוס, וכזה. כולו קו. פשוט מאוד. כל המתמטיקה. אחר כך באו אנשים עוד יותר רעים. ואמרו, בואו נמציא, לא נמציא לנו פה, בואו נמציא לנו מספרים דמיוניים. אוקיי? והתחילו להשתולל שם, עד לשם הגיעו, כתבו כאלה ספרים, היה להם מאוד כיף, אבל אנחנו צריכים ללמוד את זה. אבל מה הם שכחו? הם שכחו לחזור לטבע, שכחו לחזור לפה. אוקיי? אם אתם הולכים לפקולטה במתמטיקה, הם שם מפתחים משהו, ונשארים שם. אם אתם הולכים להנדסה, החבר'ה האלה, תמיד חזרים לפה. אוקיי? כי הם צריכים כסף, הם צריכים משהו כזה מוחשי. תמיד חוזרים מפה. לא משנה לאן הם הלכו, תמיד חוזרים מכאן. זה כל המתמטיקה, חבר'ה. מ-0 עד אינסוף. אז פעולות שלקחתי כשקראתי את זה, קודם כל, 9 שלי מ-1, הקפצתי אותה ל-1. בעקבות זה תוצאות שאנחנו ככה הולכים לכיוון 2. והמחויבות שלי החדשה זה להמשיך באותו כיוון. אוקיי? אז הוקרות, קודם כל למתמטיקוס, ולסדנה שהוא עבר אותו, למנחה הסדנה, לניצו שלידו, צוות רתימה, וכמובן לממציא ההסבר הזה. תודה רבה לכם.